הפעם השלישית כבר בקמפ. הקמפ השני שהיה אמור להיות באוקטובר 2023 בוטל מן הסתם. אנחנו יצאנו לקמפ ב-24 בדיוק לפני שנה במצפה רמון. השנה אנחנו עושים פה, אנחנו כבר חושבים על שנה הבאה, ככה שבאמת אנחנו רוצים שתהיה פה ממש מסורת של הספיריט קמפ כמו שאתם אוהבים אותו, ואני מקווה גם שתהנו מהיומיים האלה. זה היה מתבקש שכל הקבוצות יתערבבו. מרשלים אין, מוביל אין, מאסף אין, וכולם מטיילים ברמה בכיף. יאללה, תענוג.
גז רגוע, גז! תן גז רגוע! טוב, גז! רגוע, רגוע! רגוע! אלוף!